להצטרף ולקבל שם תשובות ממומחים, לא ממני. הגן המחוסן. הגן המחוסן, כן. אוקיי, תודה רבה ולהתראות. תודה. טוב, אז אנחנו חוזרים לבוז'י פה, הוא נשך את מיכל. כן, היה לו בטלפון ואוכל מטעני אייפון, אז רחל רזניק. את בעלת חנות למתנות אוהבי חתולים. אתם בעצם, ונויה נרדימון, מי יתנו לך לחיות? זו תחילתה של ידידות מופלאה, ואני מתחילה לקנא. זהו, אני לא כל כך אדם שחתולים. נרקם על כך שאתה צמא לאהבה, ובוז'י מעניק לך אהבה, אני לא מבינה למה אתה מתנגד. יותר אהבה, שאני יותר צמא לאהבה של הילדים שלי. בסדר. למה אתה מתקטנן? כן. אוקיי. יום החתול הבינלאומי. היום, השמיני לשמיני. היום הזה חשוב במיוחד בגלל שיש כל כך הרבה לא חובבי חתולים, שזה די מוזר, כי ביוטיוב החתולים הם הכי נצפים, כולם נורא אוהבים להסתכל עליהם. בסרטונים, לא בחיים. בסרטונים, כן. בחיים משום מה זה לא תופס. הנה, הדגמה מדוע. סרטונים בלייב. אנשים לא מאמצים חתולים, ואולי עוד יותר חמור מזה, אנשים מתעללים בחתולים, שלא לומר אדישים לגורלם. אנחנו חיים במדינה מאוד מאוד חמה, הדבר הכי פשוט שכל אחד מאיתנו יכול לעשות זה להוריד קערת מים שתהיה קבועה בבניין. לצערי, אנשים לא עושים את זה. אנחנו פה סיפקנו את הכל שלו. הנה ככה, בוז'י. ובוז'י דרך אגב. בוז'י כבר לגם פה. זה גור חתולים. הוא הורס, הוא גורון הורס. הוא גור חתולים שפשוט נולד ברחוב, היה צמא למים, אף אחד לא נתן לו מים, והוא הגיע אלינו מיובש לגמרי. והוא עוד שחור, אז גם יש עליו סטיגמות ויורקים כשרואים אותו. שנת 2018 לא התקדמנו, לא מאמצים לא חתולים שחורים, ולא את שסק המאמם. שמה הסיפור שלו? שהוא גם עבר התעללות מאוד קשה ברחוב, ולכן כרגע עשו משהו למתעללים? הוא חתולון עם עיוורון, במדינת ישראל לא עושים שום דבר למתעללים בבעלי חיים, ולכן זה כנראה גם ממשיך. טוב. מה שאתה מחזיק ביד זה מדבקה שהוצאנו עכשיו לרגל יום החתול. אנחנו קוראים לבתי עסק. רגע, אני אחזיק את זה למצלמה. בתי עסק שמאכילים חתולים, ששמים מים לחתולים, שמעקרים ומסרסים, אנחנו מעניקים להם את המדבקה הזאת, ובעצם מפרגנים להם, מביאים להם עוד לקוחות, בגלל עבודת הקודש שהם עושים. מה הבאת לנו? הבאתי ממש מעט מהחנות, כל מיני מוצרים. זה מהצד השני, של מי שחובב חתולים ורוצה להשקיע בהם עד כדי מתנות ואקססוריז. אבל לא לחתול. לבן אדם. לבן אדם. לאנשים אוהבי חתולים. בדיוק, שכל הבית וגם כולך, ותזכיר לעצמך כל יומי באמת הבוס האמיתי של הבית. את באת גם עם אקססורי, נכון? בטח, הכל. הכל אצלך תואם. הכל אצלי, כל הבית. יש חתול. רואים את הטליון חתול. לגמרי, לגמרי. אבל לא קרייזי, רק קט. חלילה. אז מה הבאת לנו פה? אז יש כאן פסל, יש נורות לד עם חתולים קטנים עליהם. אופה, אופה. הנה בוז'י התעורר. שזה גם אפשר לשחק, יש תבנית לביצים, תכשיטים, חותכני עוגיות, מגנטים בצורת ישבני חתול. כי חתול היא חיה נורא מצחיקה. אז הדברים הם מצחיקים. תראו כמה שמחה הוא הוסיף פה לשולחן. ממש, לגמרי. בוז'י. אבל חתולים אי אפשר לבנות עליהם. אי אפשר לסמוך עליהם. בואו נדבר על זה רגע. זה לא נכון. הם לא נאמנים. זה לא נכון. אי אפשר לבנות עליהם לאהבה, לאהבה יציבה. אני חייבת להגיד משהו, אני חייבת להגיד משהו. אני לא הייתי אשת חתולים, למדתי להכיר אותם. זו החיה הכי נאמנה, הכי מקסימה. הם מחכים לי כל יום באותה שעה שאני אבוא להכיל אותם, וכשאני לא באה, אם הלכתי לאיזושהי חופשה, חס וחלילה, הם פשוט יושבים ומייללים, נאמנים. כן. סתם משמיצים אותם. סתם אנשים רעים. משמיד את הכיסא. היה איזה ניסוי. ולאמץ, בוז'י ושסק לימוץ. ובתוכניתך, מיכל. לבחור נכון, היום אנחנו מדברים על העיר הבריטית שניצחה את ההשמנה. הם עשו שם כל מיני דברים, אנחנו ננסה לשכפל או לפחות לשתף מה הם עשו שם, מה השם שלו, תצטרך להיות בתוכנית. דן אברמוב, שמציג כאן את הפינה להבריא את ילדינו, יפרט לנו בדיוק מה הם עשו, אבל חלק מה שהם בחרו לעשות זה ממש לגדל את הדברים, ללמד את הילדים לבשל. בנושא אחר לגמרי, אפשר לבחור איך להצעיר את כפות הידיים. מסתבר שאחד הדברים שמעידים על הגיל שלנו, ויש כאלה שזה מפריע להם, רוצים... איך שלי? שלך מצוינות. תודה. לא נפתח לדיון הזה. אוקיי, תודה רבה, מיכל. תודה, מיכל. מי שרוצה להצעיר את כפות הידיים שלו, שישאר. אחרי החדשות, אנחנו נהיה כאן שוב ביום שישי הקרוב. נכון. ובינתיים תודה, ליאור. כן, תודה, אור. ביי, להתראות, יום טוב.